Sorgem mei geef der harste hier. Ad kodesh barnea. Vayehi barvoim shana veashte asar chedesh bechad lachedesh. Diber meshe el b'nei Yisrael kechel asher tziva. Adei noi eisei aleihem. Ruch atu denoi lehaim yisraelam. Shemus haru nitaro semez. Chai ol tuchhen ruch atu denoi lehaim yisraelam. Amen. Ruch agayim el chirum toi vishimura nikol toi. Amen. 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 אחרי הקיסי אייס שיחין מלך הוימירי אשר ישב בחשבין וייס אג מלך הבשן אשר ישב באשתורייס בדראי בעבר הירדין בארץ מיוב היל משה בירס עתירה הזייס למיר עדיני אליהינו דיבר אלינו בחירב למיר רב לוחם שבס בהר הזה פנו ושאו לכם ובאו הר הועם עירי ואל כל שכינו וערבה בהר ומשפילה ובנגב ובחיף היום ארץ הכנעני והלבנין עד הנהר הגדל נהר פרוס ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם אתה בדרכנו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. אמן. שוב רב אמן. ברוך ישראל אמן. ברוך אמן. ברוך אמן ראי נסעתי לפניכם אס האורץ ביו ורשו אס האורץ אשר נשבע דינוי להווי שיכם לאברהם ליצפוק וליעקב לסייס להם ולזרום אחריהם ואימר עליכם ואיס ההיא למיר לאוכל לבדי שאיס אסכם עדינוי אליהיכם הרבו אסכם והנכם היים כחכבי השמיים לורי ועדינוי אליהי אבי שיכם יסף עליכם כוכם אלף פעמים ויבורך אסכם כאשר דיבר לכם יסגד על ויסקדש שמי רבו ביול מדבר חוסה ויאמר חוסה ויאצח וכאן המקרב משיחי מחייך ומחייך ומחייך לכל בית ישראל וכל וזמן קורי ומרוע מי שמי רבו ורח יול ויום יום מיו יסבור אל משתבא ויסבור וסרים ומסנסה ויסעדור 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 שמי לקוצה בריחו ויהיה למקום וחוסה ושירה סתוש וחוסה ונחמוס ולאמין ויום מו ומרוע